בוקר חדש עולה על שכונת מרום נווה, היפה והפסטורלית ברמת גן. דיירי רחוב רימל שבשכונה והרחובות הסמוכים נכנסים למכונית בדרכם לעבודה. אלא שיש בעיה קטנה. לצומת הרחובות רימל חזון איש בן אליעזר יודעים מתי נכנסים, אבל לא מתי יוצאים. בבוקר, אם נתחיל מהבוקר, אז אנשים שבאים מרחוב רימל ורוצים לצאת לכיוון חזון איש לא יכולים לצאת. למה? כי יש פה תנועה אדירה של רכבים. השדה ראייה הוא מאוד קצר לפניות ימינה ושמאלה. צומת פה התחילה להיות בעייתית מכשבנו את המבנים הגבוהים. וכל מבנה גבוה שהוסיפו, זה גרם יותר לעומסים ולפקקים. יש שעות שאי אפשר להגיע. אם אני רוצה לנסוע לצומת תל השומר, לעבור מהכביש מרחוב הירדן, פעמים זה לוקח חצי שעה ויותר. בבוקר יש הרבה תנועה. צריך לעלות פה למדרכה כדי לעבור. עוד מעט יש בניין חדש ובכלל יעבור. הרי החנייה הזאת הייתה ריקה 15 שנה, לא היה מכונית פה. עכשיו, אתה יודע למה יש מכוניות פה? לא. אתה לא יודע למה יש מכוניות פה? לא. למה שהדיירים של המגדלים שמים את המכוניות פה בכדי בבוקר לא לעמוד בטור של לצאת מהחנייה שלהם. כל בניין שהוסיפו, הוסיפו, זה טבעי, אבל לא עשו תשתיות נכונות. יש פה עומס מאוד גדול, ואנחנו כעיקרון תמיד אחד נכנס לשני, כי אף אחד לא נותן לו זכות קדימה. מה דעתך על הצומת הזאת? מסוכנת, אני גר פה, מסוכנת מאוד מאוד מאוד. והתנועה הוא רחב מאוד, הרי לא אמור להיות שם הולכי רגל, צריך להיות רק חוצץ צר, והוא כרגע רחב, וכולם עולים עליו. יש צדיקים שומרי חוק. כשהנתיב חסום הם מחכים בסבלנות ואפילו מפספסים את הירוק. בלי כוונה הם סותמים את הצומת שמאחוריהם. אני כנהג שמסיע פה גנים באזור, כל יום אנחנו סובלים מזה. זה נהיה פה צוואר בקבוק, נהגים חוטפים אחד את השני. בשעות העומס מכוניות רבות רוצות לפנות שמאלה, אך הרמזור הקצר מאפשר רק לחמש מהן לעשות כן. וכעת חידה. שולה, חיים ויעקב יצאו ברכביהם לעבודה בשעה 7:20. מתי יגיעו?